אדם שכשהוא לומד, הוא יודע שמה שהוא לומד, הוא הולך להוציא את זה לפועל. הוא ממילא, כל הלימוד שלו נראה בהתאם. הוא מעיין כי הוא רוצה לדעת את כל פרטי ההלכה, והוא בקי כי הוא רוצה לתת מענה לכל סוגי השאלות שהחיים מזמינים לרבנים. מצד אחד לימוד הלכה בעומק, מצד אחד לימוד בהבנה, אבל גם ביחד עם זאת, ידיעה של המציאות. לימוד בעיון של ההלכה, למקורות של הגמרא. זאת אומרת, יש לו הספקים, יש לו הכל, אבל הדבר הזה הוא לא מגיע חשבון האיכות של הלימוד. אם אנחנו לומדים הלכות אתרוג, אז אנחנו יושבים במחסן וברורים אתרוגים. עד שהאברך המיועד להיות רב בעזרת השם הוא בקי בעניין, לומדים הלכות מצה, הוא בקי באפיית מצות. לא רק להופין את ההסמכה לרבנות, הכולל פה בעצם מוציא אותך כרב, אם זה בצד שאתה יודע לתקוע בשופר, לקרוא בתורה, לעבוד עם נוער, חינוך ילדים, שלום בית וגישור, הדרכת חתנים. אם אנחנו לומדים הלכות עירובין בספר, צורת הפתח וכדומה, בסופו של דבר צריך לראות איך הדברים נראים בעיניים. אז בשביל זה אנחנו לוקחים סיור בשטח, מקיפים עירוב של יישוב, ובודקים ולומדים את כל הפרטים המעשיים. מטפלים במשפחות, מטפלים בחינוך ילדים, מטפלים בכל מה שעם ישראל צריך, וכי זאת מה, זה מה שאנחנו מאמינים שרב צריך להיות, הוא צריך להיות כמו אבא. לא תמיד קהילות מסוגלות לממן ולפרנס את הרב העומד בראשם, אז המכון דורש מכל אחד מהאברכים שיהיה לעצמו בעזרת השם מקצוע, אם זה בהוראה, אם זה בפסיכולוגיה, אם זה בכלכלה. חיפשתי מסגרת שתאפשר לי גם ללמוד תואר שבאופן אישי מאוד עניין אותי ללמוד אותו, תואר ראשון בפסיכולוגיה, שגם נמצא עכשיו בשנה רביעית לקראת הסיום שלו. במקביל ללימודים שלי בכולל שילבתי לימודי הוראה, הוראה לחינוך מיוחד. מצד אחד סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה. חבר את העליונים עם התחתונים, לחבר את הציבור עם התורה הקדושה שלנו. ללכת אל הקהילות, לרדת אל עמך בית ישראל, ולהשפיע שמה שפע קדושה, שפע תורה, שפע אהבת עם ישראל, שפע אהבת תורת ישראל וארץ ישראל. השיעור שלמדנו באותו יום, אותם סעיפים, עולים למחרת, כבר לאתר ומי שרוצה יכול להסתכל ביניהם. התוכניות שלנו מבחינה משפחתית בעזרת השם זה לצאת לשליחות בקהילה בחוץ לארץ. פה אני עוד מעט מסיים את הכולל, יש לי מגעים עם איזה קהילה בעזרת השם שאני מקווה ללכת למה להשפיע, ללמד תורה, וממש מרגיש מוכן עם הכלים שקיבלתי פה בכולל. אני עשיתי עלייה ממרוקו, יש עוד חבר'ה בכולל שעלו מכמה ארצות, מצרפת גם, ובכולל בעיקר נותנים לנו כלים גם כן איך להעביר את מה שקיבלנו לאחרים, להעביר שיעורים, לקרב את האנשים, לעזור.
מתמלאים בכולל, גם בהלכה, גם בכישורים רבים ומגוונים, והמטרה שאנחנו מחדירים יום יום, שעה שעה, שיעור שיעור, זה מלאים זיו, תתמלא, אבל אל תשכח, המטרה לצאת, אם זה בארץ, אם זה בחול, לתת, להשפיע, לעזור. Oh, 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 oh